וחשוב במיוחד. במושב שלנו יש שלושה מרצים, מי נתנו את הזכות להיות גם יושב ראש וגם המרצה הראשון, ואחר מכן יש לנו שתי הרצאות, אחת שתעסוק בתוניסיה בעמדתו של רב כלפי הנושא של היחס לחבר הלאומים ולהקמת ארגון האומות המאוחדות, שדיברו פה גם אתמול וגם היום לא מעט, והרצאה השנייה של דוד שתעסוק במלחמת העולם השנייה במרוקו, כך שיש לנו ייצוג לא קטן מהדברים. כדי לחסוך אולי אני אומר עוד משפט אחד, מה שאנחנו עושים כאן בין היתר הוא מסגרת פרויקט גדול שאנחנו מנהלים גם במכון בן צבי שעוסק ביהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. הבאנו לכאן פרוספקטים על הפרויקט שלנו שנמצאים על השולחן בצד שמאל שלכם, ומי שירצה אחרי המושב לקחת וללמוד קצת יותר על מה שאנחנו עושים בהחלט כן. יצאת פה תמר שמנהל את הפרויקט יחד איתי, ואופר רפור שם שגם מצלם את המושב. אנחנו גם נעלה אחרי זה את ההרצאות לאתר שלנו. את ההרצאה הראשונה אני אתן, כך לפחות לפי הסדר שהמחברים, הוועדה האקדמית קבעה את זה, ואני אדבר על השפעת מלחמת העולם השנייה על יהודי צפון אפריקה, ואני מקווה שאני לפחות אדע לעמוד בלוח הזמנים שביקשתי גם מהקולגות שלי למושב. אני רוצה לפתוח בציון שלוש עובדות. העובדה הראשונה היא שערב מלחמת העולם השנייה חיו בצפון אפריקה כ-450,000 יהודים, כ-200,000 במרוקו, כ-140,000 באלג'יריה, כ-75,000 בתוניסיה וכ-35,000 בלוב. זה קצת יותר ממחצית היהודים שחיו בכלל בארצות האסלאם באותה עת. 30 שנה לאחר מכן, סביב 1975, חיים רק כ-50,000 יהודים בצפון אפריקה. שגם לגבי אותם יהודים, השאלה הפשוטה הייתה לגביהם אחת ויחידה, היא מתי הם יעזבו את האזור עצמו. אין לי ספק, ואני אנסה גם להראות את זה בדברים שלי עכשיו, כי ראשיתו של התהליך הזה, שנקרא תהליך הסיום של הנוכחות היהודית בצפון אפריקה, קשור בתהליך הגדול הזה של קרה במלחמת העולם השנייה. העובדה השנייה היא שבאפריל 1943, כאשר הגרמנים יושבים בתוניסיה, מתקיים בחמם גדול בעיר תוניס, מתקיים מפגש מאוד מיוחד שבמרכזו יושבת קבוצה של צעירים, לימים היא תיקרא צעירי ציון. והצעירים האלה מחליטים במסגרת המסיבה, זה היה בפסח של אפריל 1943, הם מחליטים להקים תנועת נוער חדשה, שהמסר העיקרי שלה יהיה עלייה והגשמה לארץ ישראל, והם גם החליטו שהתאריך הרשמי של הקמת התנועה, כבר היה ברור שהגרמנים יצטרכו לסגת מתוניסיה, זה ה-14 ביולי 1943, והתאריך הזה הוא לא מקרי, 14 ביולי הוא תאריך המהפכה הצרפתית, ומבחינתם זאת הסימבוליקה של המהפכה שלהם, אבל הסימבוליקה ההפוכה. הם החליטו עוד החלטה מאוד חשובה ומאוד מעניינת, שהתנועה שלהם, בשונה מתנועות שהיו קיימות עד היום, תהיה תנועה צפון אפריקאית ולא תנועה רק של צעירים מתוניסיה. הפעולה הזאת שלהם ביקשה להביע הרבה מאוד אי אמון בראשי הקהילה היהודית בתוניסיה. עבורם, מבחינתם, ברור להם לחלוטין, החיים בתוניסיה הסתיימו, אין יותר עתיד ליהודי תוניסיה, צריך לעשות משהו, אבל לא רק בקנה מידה של תוניסיה עצמה, אלא הרבה מעבר לכך. העובדה השלישית חוזרת לוועידה מאוד מפורסמת שהייתה לאחר המלחמה, הוועידה ידועה בשם הוועידה באטלנטיק סיטי בנובמבר 1944, שלשם מגיעים נציגים מצפון אפריקה. והם נועמים בעצרת הזאת, באטלנטיק סיטי, ומאוד מעניין לשים לב מה אומרים הנציגים. הנציגים שייצגו את מרוקו, היהודים, בעיקר אדם בשם שמואל דוד לוי, לוי, מתייחס לשתי נקודות מרכזיות. האחת היא הסולטן, ואני מצטט, סולטן מרוקו גילה מאז ומתמיד
רחשי ידידות כלפי היהודים שבהם הוא רואה מוגנים, ואנחנו רוצים להביע את רחשי האהדה ויראת הכבוד של יהודי מרוקו לעוד מלכותי הסולטן ואת רחשי ידידותנו לאוכלוסייה המוסלמית. מעבר לזה, הם מבקשים בקשות מאוד קונקרטיות, שיוענק לנו מעמד משפטי, מדיני ומשפטי שעולם את כבודנו, שתובטח לילדינו השכלה בכל רמותיה, שתעובד ותבוצע תוכנית הבראה נרחבת שמטרתה לחסל את משכנות העוני. מי שקורא את זה בעצם מבין שיהודי מרוקו רוצים להישאר במרוקו ורוצים שיעזרו להם לשפר את מצבם. הנציגים מאלג'יריה, דיברו על דברים די דומים. כשמדובר למשל בנושא של לצאת לארץ ישראל או לפלסטינה, אומרים כן, בטח, לנו אין שום בעיה. הוא אומר, הציונות היא דבר שחשוב, היא טובה, והיא מאפשרת, פה אני מצטט, ליהודים חסרי נתינות. אנחנו יהודי אלג'יריה בעלי נתינות, יהודים חסרי נתינות, או לאלה שירצו בכך למצוא להם מקום ומקלט ומולדת. אבל היא מכבדת את זכויות היהודים, אזרחי הארץ, שהם התארו באמת ובתמים, ויש בדעתם להמשיך ולחיות בה באורח חופשי ובשוויון זכויות עם יתר האזרחים בני אמונות שונות. ואומנם, הרי אני אוהב את ארצי, אני קשור אליה, ורואה את עצמי כאחד מבניה במלוא מובן המילה. כאחד מבניה הכוונה לצרפת, כלומר, גם הוא רואה את המשך חייו ואת המשך שלטונו למרות תקופת וישי, חד משמעית לחיות בצרפת, או הרב אייזנבט שייצג גם הוא את יהודי אלג'יריה, הוא אומר להיות יהודי במובן שהגדרנו, פירושו להיות משוכנע שצרפת תשוב להיות זו שאנו מייחלים שתהיה. אפילו הנציג של קונסטנטין, שהיא האזור היותר מסורתי באלג'יריה, אמר דברים די דומים. הוא אמר צריך להרחיב את צו קרמיה לכל אזור דרום אלג'יריה, לאזור המזאב, כי שם היהודים בדרום אלג'יריה עדיין לא קיבלו אזרחות צרפתית. יוצא הדופן היחידי בוועידה מבין הנציגים הצפון אפריקאים היה עורך הדין מתיו גנם, שייצג טוניסיה, והוא הציג פה תפיסה ציונית למדי. הוא עצמו היה פעיל ציוני בעיר שלו בדרום טוניסיה, הוא מספר על הכסף שאספו בעיר שלו למען היהודים, הוא תובע פיצויים מגרמניה, הוא דורש להקים צבא יהודי, ביטול הספר הלבן, הקמת מדינה יהודית בשתי גדות הירדן על פי רוח התורה. כלומר, ממש הצהרה פה ציונית מאוד ברורה, היא די מקבילה למה שראינו על הקבוצה של צעירי ציון. בעצם מתברר שיש לנו כאן כרגע שתי תפיסות. בין תפיסה אחת שאומרת אחרי המלחמה צריך להמשיך את החיים היהודיים בצפון אפריקה, לבין תפיסה אחת שאומרת החיים היהודיים לא קיימים. וסביב שני הצירים האלה אני רוצה לבנות את הדברים שלי, ומה שאני אנסה להראות, ואני מקווה שאני אצליח להראות לכם את זה בזמן הקצר שיש תמיד בהרצאות כאלה, שהתופעה אולי המעניינת ביותר מנקודת הראות שלי הייתה, זה שהשנים הראשונות, העשור הראשון לתהליך העזיבה של היהודים את האזור הזה שנקרא צפון אפריקה, דווקא מלווה בחיזוק הקהילות היהודיות. כלומר, יש פה תהליך של יראה לכאורה פרדוקסלי, שאם אתה עוזב, למה אתה צריך להשקיע בחיזוק הקהילות היהודיות? אבל דווקא זה מה שנותן עניין, לפחות כהיסטוריון, זה תמיד מרתק אותנו לדעת איך הדברים קורים, שיש פה תהליך שנראה שהוא לכאורה סותר. חיזוק, זאת אומרת, העשור הזה של 1945-1956 יהיה עשור טוב ליהודים, למרות שבו מתחילה גם העלייה הגדולה ליהודים. כן? ומבחינה הזאת אמרתי, זה נראה סותר, אבל זה לא סותר. שני הצירים האלה שעליהם אני מדבר, הציר שרוצה לחזק את החיים היהודיים במקום, והציר שמבקש לראות בארץ ישראל אלטרנטיבה, מושפעים משלושה מעגלים של השפעות שהיו מיד לאחר המלחמה. אני ברשותכם רק אציין את המעגלים וציין את הדברים המאפיינים, כל אחד ואחד מהמעגלים, יהיה קשה לפרט את כל הדברים, הזמן מדי קצר. המעגל הראשון, נקרא לו המעגל הבינלאומי, אלה הם תהליכים גלובליים שאפיינו את התקופה שלאחר המלחמה, על חלקם שמענו בהרצאות של אתמול, לפחות במושבים שאני השתתפתי בבוקר וגם במושב המצוין שהיה
עכשיו אני אזכיר כמה מהם את הנושא של הזכות להגדרה עצמית, החל מ-14 הנקודות של וילסון מלפני מלחמת העולם הראשונה, עבור לחבר הלאומים ולאום. התהליך השני שהוא מאוד משמעותי לנושא, זהו כמובן תהליך הדה-קולוניזציה, ויש לו רלוונטית מאוד גדולה למקרה של צפון אפריקה, משום שלוב נכנסה לתוך תהליך של עצמאות משלטון שהיה בהתחלה איטלקי, ואחרי זה שלטון בריטי מ-1943, זה שלטון צבאי בריטי. אנגליה שהכריזה כבר שהיא תשחרר או תפנה גם את הודו, תפנה גם את ארץ ישראל. בין אנגליה לבין צרפת יש מאבק לא על העיקרון של הדקולוניזציה, אלא על האפשרות מימוש שלו. בעוד אנגליה מרגישה חזקה אחרי המלחמה ואומרת, לנו אין בעיה לתמוך ברעיון של הזכות לעמים להגדרה עצמית, שכמובן המשמעות שלו היא דקולוניזציה, צרפת יוצאת מובסת וחלשה אחרי המלחמה, ומבחינתה לשחרר את הקולוניות שלה, בעיקר את אלה בצפון אפריקה. ועוד יותר מזה, את זאת שבאלג'יריה מהווה מבחינתה חולשה נוספת על החולשה שיש לה. העקרונות האלה של הדקולוניזציה והזכות להגדרה עצמית מגובים גם במהלכים, נקרא לזה ארגוניים ומשפטיים, כמו הקמת האום שאמור לטפל בהיבט הזה, כמו הנושא של ההצהרות השונות. בעבר התפתחות המשפט הבינלאומי, ראינו את הדבר הזה אתמול בהרצאות של הבוקר, ויש לזה עוד השפעה אחת מאוד גדולה, וזהו הניסיון לשקם את אירופה מבחינה כלכלית לאחר המלחמה, שתהיה לו השפעה מאוד חשובה בעיקר על היכולת של צרפת לשקם כלכלית את האזור של צפון אפריקה. מה שזה יצר, המעגל הזה שקראתי לו המעגל הבינלאומי, זה היכולת שלו לתת לגיטימציה למהלכים במעגל השני שאני אדבר עליו, בעיקר להשפעה שיש לו על התנועות הלאומיות בצפון אפריקה, והשפעה שתהיה להם על מצב היהודים. המעגל השני, המעגל הצפון אפריקאי, מחולק לשני חלקים בהתאם לשליטים ששלטו בצפון אפריקה, הצרפתים והמוסלמים. ליהודים אני אקדיש את המעגל השלישי. הדימוי של צרפת לאחר המלחמה ושל איטליה, זה של מעצמות שהיו מעצמות ששיתפו פעולה עם צבאות הציר, איטליה באופן ברור, צרפת של וישי. יש פה גם פן מוסרי מאוד חשוב של באיזה צד היית בתקופת המלחמה, אבל לא פחות מזה, זה גם היכולת שלה, כמה של שתי המדינות, של צרפת ושל איטליה, להיות מעצמות שנותנות חסות למדינות אחרות, בעיקר אלה בצפון אפריקה. מעבר לשני הדברים האלה, בא גם, הייתי אומר במרכאות כפולות, מה שאני קורא, האיום האמריקאי, בעקבות הנחיתה של בנות הברית במבצע לפיד בצפון אפריקה, והנוכחות שהם המשיכו להחזיק בצפון אפריקה גם לאחר המלחמה. הנוכחות הזאת איימה על ההגמוניה של יהודי, של צרפת. צרפת, כמו שאמרתי, מבחינת יכולתה הכלכלית לשקם את המגרב, בעיקר את אותם אזורים שנפגעו, במקרה הזה זה טוניסיה, או היכולת של איטליה לשקם את לוב, היו כמעט בלתי אפשריות. יש חולשה צבאית מאוד גדולה, בעיקר לצרפת, לאחר המלחמה. החולשה הזאת של צרפת והלגיטימציה הבינלאומית מאפשרת למעגל השני, המעגל הצפון אפריקאי השני, למעגל המוסלמי, להתחיל להביע את הרצון שלו לדברים חדשים. והמעגל הזה פועל גם הוא בשלושה מעגלים פנימיים משלו. אני כל פעם יורד במעגלים ופותח, מצמצם אותם יותר ויותר. התנועות הלאומיות בצפון אפריקה, הדרישה שלהם היא דרישה לעצמאות. הם מנהלות את הדרישות שלהם לעצמאות בשלושה מישורים. המישור אחד זה המישור הפנימי בכל הארץ והארץ, המישור השני זה המישור הכלל מגרבי, אני מיד אתן דוגמאות, והמישור השלישי זה המישור הכלל ערבי. במישור הפנימי אני אזכיר רק הצהרה אחת מאוד חשובה של מלך מרוקו ב-1947, בטנג'יר,
בעד תמיכה בעצמאות. זה לא כל כך טבעי שמלך מרוקו יתמוך בעצמאות, בעיקר כשיש תנועות לאומיות שמבקשות שבעצמאות המלך בכלל לא יהיה במקום. באלג'יריה, 8 במאי 1945, הפוגרום הגדול שערכו הצרפתים בסטיף ובספסף נגד המוסלמים האלג'יראים, עם טראומה בלתי רגילה לתנועה הלאומית האלג'יראית, והייתי אומר די דיכוי של המאבק הלאומי האלג'יראי לפחות עד 1954. אלה הם דברים שבהחלט משפיעים על כל אחת ואחת מהתנועות הלאומיות לנהל את היכולת שלהם. במעגל הצפון אפריקאי הם מתאמות את הפעילות שלהם, בעיקר באזור אחד, במקום אחד. מרבית המנהיגים הלאומיים האלה יושבים בקהיר ב-1945-46, וכאשר מתארגנת הפעילות של הוועדה האנגלו-אמריקאית, ועדת אונסקופ לדון בעתיד של ארץ ישראל, הצפון אפריקאים, המנהיגים הצפון אפריקאים, שהם לא חלק מהליגה הערבית, מפרסמים הצהרה אנטי-יהודית ואנטי-ציונית אולי הקשה ביותר שהייתה להם אי פעם. כמובן שזה בא בהשפעה של הליגה הערבית, אבל אני חושב שכזאת הצהרה אנטי-ערבית, אנטי-יהודית, לא ראיתי בדברים אחרים שאני מכיר שהם עשו. והחשיבות של המאבק הכלל ערבי שלהם הייתה קשורה בעובדה שבעצם העולם הערבי רצה להשתחרר מהנוכחות של שלטון קולוניאלי כזה ואחר, להקים את הליגה הערבית על כל המשמעויות שלה ולצאת בפעילות, חמש דקות, יפה, ולצאת בפעילות משלו. לגבי המעגל השלישי, דיברתי על המעגל הבינלאומי, דיברתי על המעגל הצפון אפריקאי בשני הרבדים שלו, אני רוצה לדבר כרגע על המעגל הפנים יהודי. הדבר המרכזי זה התחושה של היהודים בצפון אפריקה, אני אביא ציטוט אחד מכאן, שצרפת כמעצמה שנותנת חסות, צרפת כמעצמה שמביאה מסר מוסרי אוניברסלי שעד עכשיו משך אליו את היהודים, צרפת זאת איבדה את מקומה ביניהם. אומר אלבר ממי בספרו נציב המלח שמתפרסם ב-1953 כאשר הוא עדיין יושב בתוניסיה, אני מצטט אותו, הוא אומר, תקופה זו הייתה בלי ספק אחת מן הנוראות בחיי, שוב ניתן בידי לבחור, החולשת גופי הכבידה עליי כל מאמץ. הפעם שוב לא הייתה המחלוקת דבר שבלב, היא חייבה בחירה פומבית, דחופה וברורה. עם הכרזת המלחמה היא נידה חפקן ואז את יהודי הארץ אל לשכות הגיוס. עם השחרור לא בא עוד איש מהם להתייצב, אנחנו מדברים על 1943. האינסטינקט של קיבוצי אדם בריא הוא, המלחמה לימדתנו לדעת את מקומנו האמיתי בליבם של בני המערב. כל אימת שנצרכנו להם, התנקרו לנו. בעיניי לא היו הדברים יכולים להיות פשוטים כל כך. לאחר החיימה הראשונה כלפי וישי, כלפי הנומרוס קלאוזוס וכלפי הליגיון, פקפקתי שוב בבגידתה של צרפת. לא יכולתי לשאת זאת, והוא אומר ככה, את כל שאיפותיי, לימודיי, את כל חיי נתתי בבחירה הזאת. מה יהיה עליי לעקור מתוכי הפעם? מה יישאר לי? ובימים הנוראים מהם נצנץ אובדנם לעינם. אמנם יהיה עליי להתכחש למה שקניתי לי בלא שאוכל לחזור למה שהייתי קודם לכן. זהו וידוי מאוד קשה ומאוד עמוק לגבי הצורך שלו עכשיו לעמוד ולבחור את הדברים. יש לו עוד לא מעט ציטוטים כאלה שבאו מביע את האכזבה. העניין השני שקשור בקהילה היהודית, קשור בקשר שהקהילות היהודיות מפתחות עכשיו עם הארגונים היהודיים הבינלאומיים. הקשרים האלו קיימים גם לפני המלחמה, והמלחמה העצימה אותם בצורה מאוד חזקה, והייתי אומר שההתחברות לתוך תהליכים שעובר העם היהודי הפכה להיות התחברות מאוד ברורה. ההתפתחות החזקה של התנועה הציונית, מרוקו, גם עכשיו באלג'יריה, גם טוניסיה כמובן, גם לוב. מבחינה דמוגרפית, הקהילות האלה מתפתחות בשנים האלה. ארגון הקהילה בטוניסיה מתקיימות בחירות חדשות לוועד הקהילה, מה שלא התקיים בשנים של המלחמה. במרוקו, הצרפתים מקימים את מועצת הקהילות היהודיות במרוקו. מרוקו, מבחינה כלכלית, באופן אולי פרדוקסלי למצב של הקהילות, הקהילות היהודיות מתחזקות יותר.
מה שאולי בולט ונראה לי קצת סותר את מה ש... לא סותר, אלא קצת מעיב על מה שאמרתי, זה דווקא שבהיבטים תרבותיים כאלה ואחרים, בעיקר למשל העיתונות היהודית שהייתה מאוד חזקה בתקופה של בין שתי המלחמות, לאחר מלחמת העולם השנייה אנחנו מתחילים לראות את ירידתה של העיתונות היהודית. זה אומר שאין יותר כלי שיח בטוח בתוך החברה היהודית. יש כלי שיח כזה במרוקו, יש אחד באלג'יריה, יש אחד בתוניסיה, אבל עוצמתם, כוחם, לא כמו שהיה לפני המלחמה. הדברים שאני פתחתי ואמרתי שיש פה שני תהליכים שמציגים, או שני צירים שמציגים לכאורה תהליכים שהם סותרים האחד את השני, ואמרתי שהדבר הבולט ביותר זהו תהליך ההתחסלות של הקהילות היהודיות. איך הדבר הזה קשור למלחמה? אני חושב שהמלחמה יצרה תהליך שאני קורא לו גם תהליך שהוא בלתי נמנע וגם תהליך שהוא בלתי הפיך מבחינתם של היהודים בצפון אפריקה, שהוא ישפיע על תהליך הסיום של הנוכחות היהודים. היו כאלה שניסו לבוא ולצייר ולהסביר שהיהודים עזבו בגלל המשיכה שלהם והרצון שלהם לחזור לארץ ישראל. אני לפי מיטב הבנתי זה לא מה שהיה מוציא את היהודים מצפון אפריקה. היו כאלה שאמרו שהסיבות לכך היו הפוגרומים שפרעו המוסלמים ביהודים. לדעתי לא זה מה שהיה מוציא אותם מצפון אפריקה. לציונות היה תפקיד חשוב, אבל היא הייתה תפקיד של מוביל לפני המחנה. מה שיצר את המהלכים האלה היו בעיקר אותם תהליכים שכמו שאני אומר הם היו גם בלתי נמנעים אחרי המלחמה וגם בלתי הפיכים לבחינת הקהילה היהודית. התהליך הזה של סיום הנוכחות לפחות בשלבו הראשון מסתיים כמו שאני חושב דווקא בהתחזקות של הקהילות היהודיות, ואני מודה לכם. עמדתי בלוח הזמנים. כן, טוב. אוקיי, תודה רבה. מה? אני אמור לשמש דוגמה, נכון. ובכן, המרצה השני שלנו היום הוא במושב הזה, הוא דוקטור.